הגעתי בישראל ב-2009, זה חלום מאז שהגעתי לאמונה. התחלתי לקרוא את הכתובים ורציתי להכיר כל הארץ. זה חלום ממש מגיל 14-15, אני מדבר לחברים שלי. אני רוצה לעלות לארץ. אמרו, אתה משוגע, מה זה? אבל זה היה חלום שלי. כשהגעתי בארץ, אני חיפשתי עבודות. אני עורך דין במקור. לא רציתי לחדש את התעודה שלי כאן, זה קשה. ואז אני כל הזמן, היה לי חלום להכיר את הארץ. כשראיתי את התוכן של התוכנית של הלימוד, רציתי לעשות את הקורס. להדריך, ללמד, זה מה שאני אוהב יותר מלהיות עורך דין. אני מדריך בעיקר נוצרים. הם אוהבים אותי כי אני יהודי משיחי. ואז בכל הסבר, אני מדריך על ישוע כל הזמן, על התנ"ך. הם אומרים לי, תארים אומרים, זה שונה כשיש לנו מדריך שמאמין בישוע. זה ממש קשה לעלות, לדעת עברית, למצוא מקצוע, ו-IstandwithIsrael עזרו לי עם הקורס, הם עזרו לי להגשים חלום, ובלי עזרה זה לא הייתי היום להיות מדריך. זה ברכה מאלוהים גדול, אז אני ממש מודה ל-IstandwithIsrael.